טוב חברים, אני מצטער להגיד לכם, אבל המצלמה לא דלקה לי. התקדמנו קצת בפרק, והנה אנחנו בסוף הסכמתי לנבחרת איטליה, כמובן, ואנחנו בליגת האלופות עשינו קצת, לא הרבה. אז בואו נחזור לסרטון. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, את אוקראינה הצלחנו להביס, ואנחנו נעשה משחק אחד. את המשחק הזה, את האמת, נעשה נגד הקבוצה הבאה, שזאת זאת. למה עצרתי בניוקאסל? כדי להראות לכם ככה קצת מה שעשינו. אז זה הטבלה של ליגת האלופות. פריז, מקום הראשון כמובן, ואז מילאן ודורטמונד וניוקאסל מקום אחרון. אז בואו נלך למשחק, נעשה קוויקסל. אמבפה עלה, כמו שאתם רואים, נונו מנדז, מרקיניו, סולר, דונרומה, טוב נגמר 0-0. ואנחנו עכשיו ממשיכים בקריירה. אז אוקיי, מדווחים לי על דונרומה ואופמן דמבלה, נעשה לו את זה, אני לא יודע למה, אבל דמבלה לא עולה אצלנו אוברולים, ואני חייב שהוא יתחיל לעלות אוברולים. מפה הקוריאני הזה. עכשיו אנחנו במשחק, משחקים ונהנים. אז אנחנו הולכים למשחק. אוקיי, אפשר להגיד שחטפו לנו כדור. אנחנו משחקים באולטימייט. אופה, ועכשיו יש להם התקפה. התקפה מסוכנת, אבל לא הולכת לגול. הנה, עכשיו הכדור שלנו. אופה. אופה, הנה קיליאן אמבפה. קיליאן אמבפה. מה הוא יעשה? איי איי איי, אמבפה מאבד את הכדור הזה. אזכיר לכם חברים, אנחנו כרגע על 450 ומשהו רשומים. אני מאוד מאוד רוצה להגיע כבר ל-1000. בינתיים המטרה הבאה שלנו זה 500. זה המטרה הבאה שלנו. ואם אתם רוצים פרק הבא של הקריירה, אז יהיה רק ב-460 רשומים לערוץ, פרק הבא יעלה. כדאי לכם באמת לשים סאבסקרייב, שזה להירשם לערוץ. הופה. הופה, הנה לקחנו פה כאן את הכדור. אמבפה, נוגח לדמבלה. דמבלה. אל אמבפה. אמבפה משאיר עקב, אבל עקב לא כזה טוב. יופי. אנסנסיו. אמבפה, מסתובב. אמבפה. אליו, דמבלה. אנסנסיו. אנסנסיו, איזה החמצה. אתם ראיתם מה שקרה פה? עכשיו יש לנו קרן. דמבלה. אנסנסיו. אנסנסיו, אליו. הנה, מה יהיה פה? מה יהיה פה? מה יהיה פה? הנה הרמה, והנה אמבפה נוגח, ואיזה החמצה! איזה הצלה של השוער, בונה. זה אחד הכדורים היפים שראיתי, יש פה אווירה. להזכיר לכם, אנחנו נעשה עד גול אחד.
אוקיי, הנה אנחנו פה חוטפים את הכדור. הנה אסנסיו, הוא רוצה גול, אבל הוא גם רוצה לבשל, אבל הוא לא יבשל לצערי הרב. וחברים, רציתי לשאול אתכם שאלה קטנה קטנה קטנה. השאלה היא, מי אתם יותר מעדיפים, את ריאל מדריד או את ברצלונה? זאת היא השאלה הקטנה שרציתי לשאול אתכם. והאם בכלל אתם אוהבים כדורגל? ואם אתם אוהבים את הקריירה, תרשמו להראות, באמת, רק 460 רשומים ואנחנו נמשיך בקריירה הזאת. אני לא עושה מטרות לייקים, אני עושה מטרות רשומים לערוץ. אוקיי. ומי שראה את הסרטון שלי שעשיתי פורטנייט, באמת סרטון מגניב לאללה, תראו עד הסוף, בסוף באמת היה קטע יפה. באמת, אם אתם רוצים עוד סרטונים של פורטנייט, אני אעשה לכם בשמחה, רק תתנו לייק ותרשמו לערוץ. כמו שאתם רואים, עוד כ 59, עדיין אין פה גולים. הנה הביתה המסוכנת. טוב, אז עכשיו יש קרן. הנה פה כאן שולחים את דמבלה. לא, לא מגיע לדמבלה. אם אתם עוד פה תרשמו לערוץ ותתנו בלייק. הנה פה כאן אל דמבלה. דמבלה לא מצליח. טוב חבר'ה, פה כאן אפשר להגיד שנעשה קוויקסל. הנה קוויקסל, אני יודע, לא עמדתי בהבטחה שלי, אבל מה לעשות. ואנחנו מפסידים את המשחק זה. טוב, זה הטבלה, אנחנו כרגע מקום ראשון. בואו נמשיך.